נוסף, גלית ויואב, השידור עכשיו שלכם. אנחנו מודים לך. בשמחה. כן, היא עשתה את זה, ראית? יש לה דרמטיות. כאילו היא עובדת בזה. אני שוקלת לאמת את זה, להפוך את זה מתחביב למקצוע. אוקיי, כן, יש לך עתיד. אין ספק. יש לי עתיד. אולי תסדר לי משהו שם אצלכם. לא, אני לא, אבל... נבואי להצביע, ואז נראה, ונשקול. באמת מזמן לא ביקרת כאמור. נכון. הנה, בבקשה. מחר את איתנו? מחר אני איתכם. אוקיי, אז ביום רביעי. ברצף. בסדר גמור. יפה. טוב, תודה, טלי. קצת קולטורה. אחת ההצגות החזקות והמעוטרות ביותר של תיאטרון הקאמרי, גורודיש, זוכה בימים אלה להפקה מחודשת. היא מספרת, למי שלא מכיר, את סיפורו של האלוף שמואל גונן, זכרו לברכה, אלוף פיקוד הדרום בתקופת מלחמת יום הכיפורים, שהודח במהלך המלחמה ומת אחרי כמה שנים די בודד ושבור לב באפריקה. הפעם נתן דטנר משחק את הגנרל, שסיפורו בעצם חלק מסיפור הטראומה הלאומית ההיא, ואנחנו אומרים בוקר טוב לך, נתן דטנר. בוקר טוב. וגם לך, ענת וקסמן, שתכף נדבר איתך בעניין. לא, משתכלת עליו בכזה מבט, זה השעה? הבנתי. הוא גם לא רוצה שאני אדבר, הוא נבהל כשהוא... נתן, הוא נבהל ממך? כן, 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 דברו איתי, הסתכלו אליי, הסתכלו אליי, אני מכיר את הדבר. אתה אומר, תיקח לך את כל הזמן. אוקיי, הבנתי איך זה עובד. טוב, אתה יודע, עברו 40 שנה, ועד היום הגנרלים הם חלק מתרבותנו. הנה, היום כותרת ראשית באחד העיתונים, יואב גלנט הצטרף לכחלון, כאילו אנחנו נמצאים אז ולא אז. זה חלק מהטרגדיה של הסיפור. כלומר, הייתי מת לשבת פה ולבוא ולהגיד לכם, שמו, יש עכשיו יצא מחזה, לא תאמינו איך פעם היינו. בואו תראו איזה משהו מוזיאוני מדליק, ואולי אפילו עם איזשהו געגוע ונוסטלגיה. ולא, אתה מסתכל, ואני רואה שהקהל יוצא מההצגה, זה סוג של קתרזיס, שאתה מסתכל על ההצגה, שמתעסקת כאילו בתקופה הזאת בין התהילה של ששת הימים, עד הנפילה של מלחמת יום כיפור, תהליך שהעם עבר, המדינה עברה, כולנו עברנו, ואתה מסתכל ואתה אומר, אוקיי, מה, לא השתנה כלום. למדנו משהו? או, תשמעי, אני חושב שלא, אבל זה גם חלק מהתגובות של הקהל שיוצא ואומר, איך יכול להיות שאנחנו רואים דבר ואנחנו מבינים את הטעות וממשיכים לחזור עליה? כי מה? כי אנחנו אלה שאוהבים להמליך ואחר כך להוריד את האנשים הכי חזקים שיש כאן? בוא נגיד שזה הלבל הכי עליון של השחיתות, הדבר הקטן הזה שמה שנקרא אוהבים להמליך ואז נותנים מכות, אבל כל העובדה הפשוטה שאף אחד לא לוקח אחריות, העובדה הפשוטה ששלטון, הון, צבא, רמטכ"לים, פוליטיקה, כמו שאמרנו רק עכשיו יש לנו עוד רמטכ"ל שנכנס לפוליטיקה, אנחנו בסוג של מה שנקרא ערבוב מוחלט של דברים שכשהם מתערבבים זה ברור שיש או שחיתות או חוסר יושר או ניהול לא תקין. איך ניגשים לכזה תפקיד ובאים לאיש הזה שהיה כל כך חזק וראינו איך הוא מתרסק בסוף? איך מביאים אותו לקהל במקום, את יודעת, שישבו שם אנשים ויגידו אנחנו אוהבים אותו? זה קשה, זה קשה. בוא נהיה קצת ג'וסים, עם איזה אלופים התייעצת? אני אגיד לך אם עשית נכון, אם יכולת לדבר עם אחרים. לא. אף אחד? לא, זהו. זה מסוג הדברים שכשאתה הולך להתמודד עם דמות שחיה, קיימת, הייתה, ויש תיעודים, ויש אנשים שהכירו, אז אחת משתיים, או שאתה בא ואתה לוקח את המחזה של הלל מיטלפונקט שכתב את גורודיש ואומר, אני אעשה את התחקיר שלי, ההיסטוריה על האיש, ומהמחזה, ואחרי מה שהלל לימד אותי על האיש, מה שהוא למד, אנסה להוציא מכאן את הדבר הזה שנקרא גורודיש. כי אם הקטע הוא לא לעשות דוקומנטציה של האיש, כלומר זה לא באמת מעניין. מה שמעניין זה התהליכים שהאיש עבר, מה היה בו. לכן, אחת הטעויות בדרך כלל שעושים כשהולכים לעשות דמות כזאת, זה שופטים אותה בטעות. ואז אתה עושה אותה תוך כדי שפיטה, ואתה אומר, אתם רואים, הוא היה איש לא נעים, היה איש רע, תראו איך נראה איש רע. זה לא הוגן, זה לא נכון. אני מבחינתי בא ואומר, תראו, אולי הוא היה איש רע, הוא היה איש טוב, זה נתון לוויכוחים. הוא היה גיבור, אולי לא. בוא, אני אנסה שאתם תבינו למה האיש עשה את מה שעשה. הרצון לעשות טוב היה קיים, כן. והקהל ישפוט, ולשמחתי הרבה הקהל שופט. אז בואו גם אתם בבית תוכלו לשפוט, הנה קטע קצר, גורודיש. אני אגיד לכם מה הייתה הטעות ביום הראשון של המלחמה, טעות אחת אידיוטית. היו צריכים להחזיר את אריק לפיקוד ואותי לאוגדה שאני פקדתי עליה. אריק היה מתבשל עם הקו שהיה, לא היה עם השובך, עם היונים, עם דיין, ואני הייתי פורץ עם האוגדה שלי קדימה, חוצה את התעלה ושמולי מלך ישראל. זה מה, לא מודק, אני לא מודק. זה לא קרב לטרום, זה לא מבצע סיני, מלחמה הזאת מתועדת, יש שם נהיר הלשים, יש הקלטות, זה לא כל החומר. זה לא כל החומר!
מחפשים במדינה הזאת תמיד את, את האבא הזה, את המלך, את מי שיקח אותנו קדימה, וכמה כוח יש בו בקטע לפחות הזה ש... כן, לא, אז שמול, הוא היה איש, מה זה כוח? הוא היה איש, כשהיו באים להתגייס, הרי ב-67, במלחמת ששת הימים, הוא היה יהודה המכבי. כשהיו הולכים להתגייס, היו שואלים, חייל, לאן אתה רוצה? חיל אוויר, חיל רגלים או גורדיש? כי גורדיש זה היה השריון, הוא היה העניין. גורדיש היה איש מפחיד ברמות שהוא היה מכניס לכלא אנשים על אבזם בחגורה. כי הוא האמין שמשמעת תביא תוצאות בשדה הקרב. ולכן גודל השבר, כי בסוף, דווקא אצל האיש הזה, במשמרת של האיש הזה, כאילו דברים שהיו שקופים לכולם, הנה הולך לפרוץ מלחמה, אפשר לראות את זה במשקפת. נכון. דווקא הוא, מהמקום הכל כך גבוה הזה, לא ראה כאילו את בגדי המלך החדשים לצורך העניין. אנחנו לא רוצים לדעת שהם בני אדם. לא, אבל גם זה חלק, זה נכון, אבל החלק הכי חשוב בכל העניין זה שהוא ודדו, כאילו, ועדת הגנת הוציאה רק את שניהם אשמים במחדל הבאמת גדול שהיה במלחמת יום הכיפורים. ואתה מסתכל היום בדיעבד, אחרי כל הפרוטוקולים שיצאו, והמחזה הזה התקן את עצמו, דרך אגב, עם הפרוטוקולים האלה, ולכן הוא גם התעבה ונהיה יותר עמוק ומעניין. אתה מבין שהייתה פה קנוניה מטורפת, כלומר, מראש עד תחתית, כולם טעו, פוליטיקאים, גנרלים, אנשי מודיעין, כולם, ולקחו שניים, את דדו וגורדיש, ושלחו אותם לזה. אני קטונתי, אתה יודע, אמנם אני מתעסק בנושאים ובתחומים האלה כך הרבה שנים, אבל אתה לא יכול לשפוט, גם לא רטרואקטיבית, גם דור שמבוגר ממני, בוודאי דור שעשה יותר ממני, או בטח לא פחות ממני, והרבה מאוד דברים, ועדיין, בעיניי, גורדיש הוא טרגדיה מאוד גדולה, והזכרת דדו הוא הטרגדיה הכי גדולה, משום שאם יש גיבור במלחמה הזאת שהתהפכה לגמרי והפכה מתבוסה כבירה לניצחון, זה מזהיר, זה דדו, נכון. זה האישיות של דדו, זה העוצמה של דדו, ובסוף ההיסטוריה שופטת את האנשים האלה בתור אלה שהודחו ולא שום דבר אחר, וזו טרגדיה מאוד גדולה. זו טרגדיה גדולה, וטרגדיה איך שגורדיש סיים את חייו באפריקה. הוא לא יכול היה, תראו, הבן אדם היה מגיבור, אדם שלא יכול היה להסתובב ברחובות. הוא היה האשם במחדל המטורף. 3,500 הרוגים. הרוגים. אז הוא מצא את עצמו באפריקה של אז. הייתי רק עכשיו באפריקה, זה באמת החצר האחורית של העולם. ב-83-4 זה היה באמת החור הכי גדול. באמצע אפריקה, בלי כלום, מנסה לעשות איזה עסקים עם לכרות יהלומים, וסיים את סיפור טרגי. וזה בעצם סוג של אנלוגיה לסיפור שלנו, מה שנקרא עם בהתהוות, פעם אחת את יהודה המכבי, ופעם אחת, אני לא רוצה להגיד שם אחר, אבל אתה נמצא ב... איגרא רמא וכולי, וציבור השנה כן. של איגרא רמא. באמת צריך לראות כן. את זה בשביל לראות אותנו, היירות. ולראות האם היירות. למדנו והשתננו. היירות, כן, היירות. אני מסכים למילה הזאת, אתה יודע, ואני כל הזמן כשאני מסתכל על הגנרלים שלנו היום, אני מקווה למצוא בהם תכונה שהיא נורא נדירה בישראל, שנקרא צניעות. כן. תמיד לחפש את הטיפה הצניעות הזאת. כי בסוף הספק חייב להיות שם. תראה. אגב, גם אצל עיתונאים. כן, זה, גם, זה, זה הולך ביחד. תשמע, תוך כדי עבודה, שאתה לובש את המדים האלה, ויש סצנה שאני כאילו אמור להראות את הפאר הגדול של האיש, באמת, בהנף הבל פה, הוא היה קובע גורלות. עכשיו, זה דבר שמשתלט בך, אתה יודע. היכולת הזאת שאתה יכול היום להגיד למישהו שבועיים מעצר. וזהו, אין משפט, אין כלום, אבל אדם נכנס לשבועיים מעצר. זה כוח שמתחיל באיזשהו שלב, לשלוט בך, ואתה מתחיל כן, ליהנות ממנו, ואז אתה מאבד את זה. והתקווה היא שבגלל שיש חשיפות והתקשורת ואלה ואחד דברים, והיום היום זה לא היה קורה. אז אתה יכול תמיד לפקח. היום אין ספק שזה לא היה קורה כך. כן. נתן דטנר, אתה רוצה להפריע עכשיו לענת וקסמן? כי אני מרשה לך חופשי. לא, אני מוכרח...